תוכנית מבטים היא באמת התוכנית האולטימטיבית לאקדמיים. הם מגיעים עם הרקע התיאורטי, וכל שנשאר להם זה לקבל את ההכשרה להיות אנשי חינוך. אני כבר 4 שנים מורה למתמטיקה בחטיבת ביניים. לא יודע כמה אני רוצה להמשיך, אבל כרגע אני לא רואה את הסוף. הבחירה במבטים הייתה מבחינתי דבר די טבעי. ראשית אני מרגיש בטכניון בבית. ברגע שההנהלה והתלמידים שומעים שאתה יוצא טכניון, זה מקנה יתרון אדיר. מי אנחנו? כמה מילים מדיקנית הפקולטה, פרופסור טלי טל. שלום, ברוכים הבאים לפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון. בפקולטה היפה שלנו שנמצאת בצד המזרחי של קמפוס הטכניון, לומדים האנשים הטובים ביותר שיהיו אחר כך חוד החנית של החינוך המדעי, הטכנולוגי וההנדסי בישראל. לומדים אצלנו אנשים שמתמחים בתחום הוראת המתמטיקה, הוראת ביולוגיה, הוראת פיזיקה, הוראת כימיה, הוראת מדעי המחשב, ובחינוך הנדסי עם המגמות השונות שלו. אנחנו המקום היחיד שמכשיר אנשים ברמה הגבוהה ביותר ללמד את המקצועות האלה בכיתות י"א-י"ב. אנחנו מכשירים אנשים גם בתחומים נוספים שמוסיפים ערך רב למקצוע העיקרי שלהם, כמו למשל בתחומי תקשורת המדע, חינוך מדעי לא פורמלי, מנהיגות בחינוך, טכנופדגוגיה, אחד התחומים החשובים והנדרשים ביותר היום, ועוד ועוד. הבוגרים שלנו מגיעים ללמד במקומות הטובים ביותר, בבתי ספר תיכון, במכללות להכשרת מורים, במכללות אזוריות, והלימודים אצלנו מאוד מאוד מעניינים, נעשים בקבוצות קטנות יחסית, עם שיטות הוראה מתקדמות כמו אלה שאנחנו מטיפים להם, והפקולטה היא מאוד ביתית ומאוד נעימה לכולם. מה אפשר ללמוד אצלנו? על כך תשיב פרופסור חבר שולי קפון, סגנית דיקנית להסמכה. שלום לכולם, שמי שולי קפון, אני סגנית דיקן ללימודי הסמכה בפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה, ואני שמחה לספר לכם על הלימודים בפקולטה שלנו. הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה קודם כל למה ללמוד חינוך ולמה ללמוד חינוך בטכניון. אני באמת מאמינה שהדרך להפוך את העולם שלנו לטוב יותר מתחילה קודם כל בחינוך. בחינוך של ילדים, בחינוך של אנשים צעירים וכמובן של אנשים מבוגרים. כל החיים שלנו אנחנו לומדים. הכשרת דור העתיד של מדינת ישראל במתמטיקה, מדעים, טכנולוגיה והנדסה היא בעלת חשיבות מכרעת לחוסן הכלכלי והחברתי של המדינה שלנו. התוכנית שלנו באה להכשיר אנשים עם רקע אקדמי איתן במתמטיקה, מדעים וטכנולוגיה, להוראה איכותית ומעמיקה של המקצועות האלה ולהובלת שינוי במערכת החינוך בישראל. צריך אבל גם לזכור שחינוך לא מתקיים רק בבית ספר או בטכניון, הוא מתקיים גם בעבודה, בתקשורת, ברשת, באינטרנט, במסגרות הלא פורמליות. והתוכנית מציעה לבוגרים שלה הכשרה באמת מעמיקה ומקיפה גם לקידום חינוך במסגרות האלה. הקורסים שלנו מגוונים, הם יעניינו גם אנשים שבכלל לא חשבו על הוראה, כי הכישורים הרכים שמפותחים בתוכנית הם שימושיים לא רק בבית ספר. אז בואו ללמוד איתנו. קודם כל בתור סטודנטים שלנו, בתואר 4-שנתי, מוסמך למדעים והוראה, בשמונה תחומי דעת שונים. אנחנו גם מאוד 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 שמחים, וגם יש לנו הרבה מאוד סטודנטים שמגיעים אלינו מפקולטות אחרות, שלומדים אצלנו במקביל ללימודים שלהם, וצוברים נקודות לחוג לאחר תואר בחינוך והוראה, כדי שיהיה להם תעודת הוראה, עוד מקצוע על הדרך. מגיעים אלינו סטודנטים גם שלוקחים קורס אחד או שניים פשוט להרחבת הדעת, זה הזמן להרחיב את הדעת, אתם בתואר הראשון שלכם והקורסים שלנו מרתקים ואחרים ונותנים זווית אחרת על, על מדע וטכנולוגיה. בוגרי טכניון, תסיימו את הלימודים, תלצו לתעשייה, אחרי 10 שנים מדגדג לכם החיידק של החינוך, אתם מוזמנים לחזור אלינו בשלושה סמסטרים, יום בשבוע, לעשות חוג לאחר תואר ולהתמחות בהוראה. אם צברתם עוד בתואר הראשון נקודות אצלנו, תוכלו להשתמש בזה. קל לשלב אותנו בלימודים שלכם. רוב הקורסים שלנו מתקיימים בימי שלישי. חלק ניכר מהם מתקיימים בצורה חווייתית וסדנאית. יש להם סיורים. סטודנטים בתואר 4-שנתי שלנו, מעבר ליום בשבוע של קורסי החינוך ביום שלישי,
בשאר ימות השבוע לומדים את הקורסים בתחומי הדת, בפקולטות המדעיות והנדסיות בטכניון. אנחנו מציעים גם קורסים מקוונים, סינכרונים ואסינכרונים בימי ראשון ושני, בתחילת יום הלימודים ובסופו. אז בואו ללמוד איתנו, נשמח מאוד שתהיו איתנו. בהצלחה, וברוכים הבאים לטכניון. רוצים לדעת עוד על מסלולי הלימוד בפקולטה שלנו? סירקו את הברקוד שלפניכם. הכירו את ראשי המסלולים שלנו. דוקטור ארי גרו, ראש המסלול לחינוך הנדסי, מזמין אתכם לשחרר את כישרון ההוראה החבוי בכל אחד מכם. הייתי רוצה להחזיר כל אחד ואחת מכם אל ימי התיכון או האוניברסיטה או הטכניון. אני יודע שלחלקכם זה היה לא מזמן, בעוד שלאחרים חלפו שנים לא מעטות. אם כאשר ישבתם בשיעור אלקטרוניקה בתיכון, או בשיעור הנדסת חשמל בטכניון, או הנדסת מכונות, או למעשה כל הנדסה אחרת, ואמרתם לעצמכם, אך, לו אני הייתי המורה, או לו אני הייתי המרצה בקורס, הייתי עושה את זה לגמרי אחרת, אם זה המצב, אז המקום הטבעי שלכם הוא במסלול לחינוך הנדסי כאן בטכניון. כאן אנחנו ללמד אתכם כיצד להיות מורים מצוינים להנדסה, איך ללמד שיעור עיוני בהנדסה, איך להדריך שיעור מעבדה בהנדסה, איך להנחות פרויקט הנדסי. אתם מצדכם תצטרכו לתת דרור לדמיון שלכם ולאפשר הכישרון שהיה חבוי בכם עוד בימי התיכון לצאת החוצה. נשמח לראות אתכם כאן איתנו במסלול לחינוך הנדסי. דוקטור זווית כהן, ראשת המסלול להוראת מתמטיקה, מזמינה אתכם לחבר את המתמטיקה לבעיות אותנטיות. למה צריך ללמוד מתמטיקה ומה הקשר של מתמטיקה לחיים האמיתיים? שמי דוקטור זהבית כהן ואני נמצאת כאן במעבדת אמטד לפיתוח והכשרה מקצועית של מורים למתמטיקה. אני מאמינה שמורים הם המפתח לשינוי. מה שאתם רואים פה מרחב סימולציה טכנולוגית עם מערכת מצלמות ומסכים חכמים שמרועת כחיתת לימוד. לפה אנו מזמינים קבוצות תלמידים ומדגימים להם את שימושי המתמטיקה בחיים האמיתיים. השיעורים מוקלטים בפרחי ההוראה במסלול מתנסים מולם בעברת שיעור. בשיתוף פעולה של סטודנטים במסלול מתמטיקה, מהנדסים ומומחי חינוך מתמטי, אנו יוצרים בעיות ומפתחים בעיות מתמטיות מתחומים כמו תקשורת, גרפיקה ומחשוב, ומראים כיצד ניתן לפתור בעיות אמיתיות מתחום הטכנולוגיה, ההייטק והמדע, באמצעות מתמטיקה ברמת חטיבת ביניים ותיכון. לדוגמה, מערכת כיפת ברזל, המצאה ישראלית, היא יודעת מתי לירט כדי לפגוע ברקטה שמאיימת לפגוע בישראל. כיצד היא עושה זאת? התשובה פשוטה ביותר ומבוססת על חישוב פרבולה פשוט. אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו למסלול מתמטיקה, מוזמנים ליצור קשר ולשאול כל שאלה שנראית לכם. תודה רבה, להתראות. דוקטור רינת רוזנברג-קימה, ראשת המסלול להוראת מדעי המחשב, מזמינה אתכם לתפקידי מפתח במערכת החינוך, עתק והתעשייה. שלום לכולם. אני דוקטור רינת רוזנברג-קימה, ראש המסלול להוראת מדעי המחשב, אצלנו בפקולטה לחינוך למדע וטכנולוגיה בטכניון. במסלול אפשר ללמוד במסגרת של תואר ראשון, שמשלב קורסים מהפקולטה שלנו עם קורסים מהפקולטה למדעי המחשב. וגם במסגרת תוכנית מבטים לתואר ראשון נוסף, שפתוחה לבוגרי תואר ראשון בתחום מדעי המחשב או תחומים קשורים. לימודים במסלול שלנו יכינו אתכם להוראה של 5 יחידות בגרות במדעי המחשב, לתפקידי מפתח במערכת החינוך, להובלת פיתוח מקצועי בחברות הייטק, לפיתוח ויזמות בתחום האתק, Educational Technology, שמשווע לאנשים עם ידע אינטרדיסציפלינרי במדעי המחשב וחינוך, וגם למחקרים בתחום במסגרת תארים מתקדמים לתואר שני ודוקטורט, כמו למשל מחקרים על רובוטים חברתיים ללמידה. אז אתם מוזמנים ליצור קשר ואשמח לראותכם אצלנו. באילו תחומים ותפקידים משתלבים הבוגרים שלנו בסוף התואר? הבוגרים שלנו משתלבים באמת בתחומי מנהיגות שונים בחינוך מדעי. אם זה מרצים וחברי סגל באוניברסיטאות, מרצים וחברי סגל במכללות, מכללות כלליות ומכללות להכשרת מורים, מפמרים, המפקחים המרכזים במשרד החינוך, בוגרים שלנו השתלבו בתפקידי מפתח בתעשייה, בעיצוב ופיתוח חינוכי, שהיום זה תחום הולך וגדל,
בניהול מערכות חינוך שונות, החל ממכללות וכלה בגני ילדים, מוזיאונים, והמון המון מורים מובילים, מדריכים ומנחים במסגרות שונות בישראל. הפקולטה מציעה אופק מחקרי לסטודנטים המעוניינים להמשיך למחקר בתואר שני ושלישי. איפה המחקרים שלנו מתבצעים? התמונה הזאת היא מסמלת את זה, קצת בפנים וקצת בחוץ, קצת במסגרות פורמליות, קצת במסגרות לא פורמליות, וקצת יותר בפירוט במערכת החינוך, במוזיאונים, גני חיות, בטבע, בחינוך הגבוה, באוניברסיטאות, בתעשייה ובארגונים שונים, בעולם התקשורת והמדיה, מחקרים שנעשים בקרב הציבור הרחב, ובסדרה של מעבדות שהן באמת המילה האחרונה בתחום של מחקר החל מדימות מוחי וחדר בריחה בכימיה, מעבדה מתקדמת שנבנית בפיזיקה ובחינוך בתחום הביולוגיה, כך שבאמת טווח מאוד מאוד גדול של מחקרים. אנחנו מחפשים אתכם, ואתם יכולים לראות בתמונה כאן בעצם איזשהו מפגש של רבים מחוקרי החינוך המדעי בארץ, המפגש הזה צולם בחול, ורוב הנוכחים בתמונה הזאת הם חברי זה מהפקולטה שלנו. דבר ששוב מדגיש כמה הפקולטה היא מרכזית בארץ ובעולם. אז את מי אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים אנשים שיש להם עניין במדע ובחינוך מדעי, רצון להעמיק וללמוד תחום שאותנו מלהיב ומרתק כל יום כשאנחנו באים ויוצאים מהעבודה וממשיכים לעבוד את השעות הקטנות של הלילה. רצון לחקור ועניין במחקר בכלל, עניין בפיתוח בתחום חינוך מדעי. השפה הבינלאומית בתחום המחקר היא האנגלית, כך שאנחנו באמת מקווים שתהיו גם בעלי אנגלית טובה, ובעיקר אנחנו רוצים אנשים שרוצים לעשות שינוי. שינוי בארגונים, שינוי בידע שלנו, ושינוי בחינוך מדעי בארץ ובעולם. ועכשיו ניתן לסטודנטיות ולסטודנטים, לבוגרות ולבוגרים שלנו, לדבר. כשהתחלתי לברר על מסלולים להוראת מדעים, אז נתקלתי בתוכנית מבטים של הטכניון, שמאפשרת גם לעשות השמעת תעודת הוראה במקביל לתואר שני בהוראת מדעים, ושיש את האפשרות לתזה, בלי תזה, אפשר לעבור בדרך, והתוכנית הזאת היא בעצם תוכנית שישבה בול על המטרות שלי. הגעתי, התאהבתי במקום, ומה שיש לו להציע במשאב האנושי, ולמרות שלפני כן התעניינתי וחיפשתי מקומות אחרים, פשוט מצאתי את המקום שבאמת יכול לאפשר לי לשלב את בדיוק מה שאני מעוניינת לחקור. ותמיד יש עם מי להתייעץ ועם מי לשאול שאלות. ואני גם מאוד נהנית מהקורסים בפקולטה, קורסים מאוד מאוד מגוונים. אם לקחתי קורסים בנושא חקר המוח, תקשורת המדע, שילוב של טכנולוגיות בהוראה, מעניין לי, זה כיפי. בפקולטה, גם מבחינת הצוות המנהלי, גם מבחינת המרצים, וגם מבחינת הסטודנטים האחרים, באמת יש תחושה שכולם בסירה ביחד ומאוד מתחשבים ועוזרים אחד לשני. הפקולטה לימדה אותי ללמוד, לימדה אותי להביע דעה, לנקוט עמדה, לשים דדליינים, ולימדה אותי משהו מאוד חשוב שאיש חכם פעם אמר לי, ציונים זה כלי, תלמיד זה חיים. הרגשתי שהגעתי למקום הנכון, וזה תוך כדי זה שאני ממשיכה לעבוד ואני ממשיכה לגדל את תרבות הילדים, זאת אומרת, תוך כדי זה שאני משלבת בין הלימודים לבין שאר החיים, זה מתאפשר בטכניון ולכן החלטתי שזה המקום בשבילי, ולא מצטערת לשנייה אחת. מבחינה מקצועית גם הרמה מאוד גבוהה ואתה באמת מרגיש שאתה עושה את הדברים באופן יסודי. למדתי בטכניון להיות מדויק בהוראה. אין מקצוע חשוב מזה, ואני חושבת שזאת רוח פקולטה. יושבת ראש ועד הסטודנטים שלנו, טניה דרובצנקו, מזמינה אתכם להוביל את השינוי שאתם רוצים לראות בחינוך. שלום, שמי טניה, ואני יושבת הראש של ועד הסטודנטים בפקולטה לחינוך, ונסה לענות על השאלה למה ללמוד חינוך למדע וטכנולוגיה דווקא בטכניון. בפקולטה יש את הצוות המקצועי המובחר ביותר בארץ,
ועומד פה לשירותכם, נותן יחס אישי ועוזר בכל מה שאתם צריכים. בפקולטה מלמדים יסודי ומעשי. מכירים את הזרמים הפילוסופיים של הגישות הפדגוגיות השונות ומתנסים בהוראה בפועל. כנראה שכבר שמעתם שיש הרבה אפשרויות לכיווני מחקר, והפקולטה נותנת גב תומך ועומדת מאחורי כל סטודנט. יש עם מי להתייעץ בשביל לקדם יזמות חינוכית. בתור סטודנטית אני מרגישה שחושפים אותנו למחקרים האחרונים בתחום, והמרצים בפקולטה פועלים בארץ ובחול, ופירות העשייה שלהם מעוררים השראה. בשיעורים עצמם בפקולטה מורגשת הלמידה הפעילה והגישות החדשניות לחינוך שאותם הצוות האקדמי מקדם ומיישם. בגלל תוכנית המבטים יש טווח גילאים גדול ונוצר שיח מעניין בשיעורים. בואו ללמוד בפקולטה לחינוך. ביחד נבין במיוחד בתקופה המאתגרת הזאת איך לחדש את החינוך ולהיות השינוי. אז למי לפנות אם אתם רוצים לבוא אלינו? וכמו שאמרתי קודם, כדאי לכם לבוא אלינו. אז רכזת לימודי ההסמכה המאוד מאוד פעילה ועליזה ומסייעת שיש לנו נקראת בשם תמר מלר. ניתן להשיג אותה בטלפון ב-04-829-2169, וכתובת האימייל שלה נמצאת באתר הפקולטה שלנו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר הפקולטה שלנו, תכירו גם את תמר וגם חברי סגל ועובדים נוספים בפקולטה. אתם מוזמנים לפנות במייל או בטלפון, ואם לא עונים לכם להשאיר הודעה, ובוודאי יחזרו אליכם. רוצים לשמוע עוד? בואו לפגוש אותנו בפייסבוק, באינסטגרם, ביוטיוב, וכמובן גם באתר שלנו, עם כל המידע על מסלולי הלימוד ואנשי הקשר הרלוונטיים. נשמח לשמוע מכם וגם מכם.